שלום כולם, כאן בועז פיילר וג'ורג'יה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-31 באוקטובר 2016. מה שלומך גברת? יפה! אז ככה, היה לנו ירח חדש אתמול, גם היום האנרגיות עדיין ככה מתהוות, ולכן נשים לב טוב טוב מה יש בפנים, לא לתת לנגטיביות, לשליליות, לכעסים, לחרדות, לפחדים אנרגיה, לא לתת להם דלק. להיות קפדניים עם עצמנו היום בהיגיינה הפנימית שלנו. הירח עדיין בעקרב, הוא צמוד היג'יה בבוקר. היג'יה היא אלת ההיגיינה, הרפואה, והיא אחראית לנושאים בריאותיים, כך שהבוקר הזה יכול להיות או קשור לענייני בריאות, או קצת רגיש בענייני בריאות. צריך באופן כללי לשים לב גם לבריאות הרגשית שלנו, לא רק לבריאות הפיזית. יש משושה לפלוטו, גם כן בבוקר, זה זמן שמעניק לנו תחושה של עוצמה פנימית, של יכולת, של אפשרות אמיתית לקחת את העולם על הכתפיים ולהתמודד עם הכל. אנחנו מבינים שבתוכנו נמצאת הבאר שמעניקה לנו בעצם את הכוח הכי גדול, ושאנחנו יכולים לחיים. ואחר כך, אחרי הצהריים, הירח נצמד ללילית בשעה 5 אחרי הצהריים. ההצמדות ללילית מסמלת זמן שאנחנו יכולים להתנהג בצורה שהיא לא חיובית עבורנו. צורה שבעצם התנהגות שמסתירה מאחורי הדפוסים לא בריאים, לא בונים. אנחנו צריכים לשים לב להתנהגות כזאת שמושתתת מעקרונות רגשיים. ויותר מאוחר בלילה יש משולש לחירון ו-150 לאורנוס. המשולש לחירון מאפשר לנו בעצם לבנות קשרים מעבר לכאבים, לסדקים, למריבות, לבעיות שנוצרו בתוך מערכות יחסים או עם עצמנו בלבד, אבל באיזשהו מקום לרפא כאבים שנמצאים בחיים שלנו. הבעיה היא שה-150 לאורנוס עושה אותנו מאוד חסרי סבלנות. אז קצת שיקול דעת, והערב הזה יכול להיות מצוין, הערב והלילה. גם השמש נמצאת במשולש לנפטון, זה זמן עם הרבה רומנטיקה, זה זמן עם הרבה דמיון, זה זמן שבו אנחנו מאמינים יותר באפשרות של טוב ושל שינוי לטובה, ואנחנו יכולים, מה גם שיופיטר נמצא ב-150 לזנב, זה בכלל זמן של אידיאליזם ומלחמה על עקרונות, זה זמן של התעוררות מהבחינה הזאת. אז כל מה שקשור לרוחניות שלנו, לרגש הגבוה שלנו, וגם להתעסקות שלנו באמנות ואמנותיות ושימוש בדמיון ובמוזה, הכל עכשיו בעצם נמצא בזמן טוב במיוחד, ואנחנו יכולים לנצל את הזמן הזה. מרקורי גם נמצא בזוויות יפות לדרקונים, מאפשר לנו להתבטא כפי שצריך ולתכנן את החיים שלנו קדימה, ומרגישים שירד הלחץ. פשוט מרגישים את זה. איזה כיף. אז תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.